שלום חברים, האם יש ביכולתנו לבטל את הרוע מהעולם? ממש כל דבר שגורם סיכון, כל דבר שגורם מחלות, כל דבר שגורם איסורים, פשוט לבטל אותו? האם אנחנו יכולים לעשות את זה? התשובה היא לדעתי כן, אנחנו יכולים לבטל את הרוע מהעולם. אנחנו צריכים לדאוג שהכל יהיה במרחק הליכה, שלא נצטרך תחבורה, שזה סיכון לתאונות וזה עובד על בערה או חשמל או כל מיני דרכים אובדניות, אוקיי? האש מעבידה את התכונות של החומר ובעצם משנה אותם, אז התכונות המקוריות שלו, הטבע המקורי שלו הלך לאיבוד, משתנה בטבע אחר, זה טבע אובדני שהוא לא שומר על המהות שלו. אז זהו, אנחנו צריכים לחשוב על הפעולות היומיומיות שאנחנו עושים, לראות איך אנחנו מפסיקים את הרוע מהעולם, לא להתנהג באכזריות, לא לכעוס אחד על השני, להתנהג בחמלה, ובעצם להגיע למצב שיהיה טוב, ההפוך מטוב, יהיה טוב שהוא עוד לא מורגש. יש טוב שהוא מורגש, טוב שהוא עוד לא מורגש, זה בדיוק שתי הפכים, ויהיה נסבל. נסבל זה לא איסורים, נסבל זה למשל שבן אדם רעב, אז הוא מרגיש תחושה כזאת שיש בעיה, אבל זה לא תחושה רעה, הוא סובל את זה, בסדר, עד שהוא יאכל זה לא כזה נורא, אתם מבינים? אז הספירה הזאת של שלוש נשמרת, וככה פתרנו את כל הבעיות. זה פשוט מאוד להפסיק להרוג, להפסיק לשחוט, להפסיק לאכול אוכל מבושל, לעבור לפירות. פירות זה לא צריך לבשל אותם, אז זה לא מסוכן. וכדי שהפירות יהיו איכותיים, אנחנו צריכים להחזיר את הקליפות שלהם חזרה כדשן, כל קליפה לעץ שלה. וזה, יש פה כפל משמעות, זה גם כדי שהפרי לא ילך לאיבוד. הקליפה שלו חוזרת כדשן, ואז היא מוחזרת להיות בתוך הפרי מחדש, השורש מקבל את הדשן, ממניב אותו להיות בתוך הפרי החדש, וככה בעצם יוצא מצב שהפרי נשמר במעגל חיים, הוא לא הולך לאיבוד. אז זה לא סתם שצריך לתת דשן לעץ, זה לא שתיתן לו קקי וזה יהיה הדשן שלו. לא, קקי זה מסריח, מה אתה בא לקטוף פירות יהיה לך ריח מסריח? אתה אוכל את הפוח, תפלוט את הקליפה שהיא לעוסה כבר ותניח אותה מנחה. זה נקרא מזבח אדמה תעשה לי, האדמה היא צריכה להיות כמו מזבח ששמים דשן ואז הדשן הזה חוזר להיות פרי, אוקיי? זה התיקון בעצם, העולם צריך להיות בניין עולם, העולם צריך להיות מתוקן, זה לא שצריך להיות בית מקדש שלישי, בית מטבחיים שרוצחים בו. זה דעתי הצנועה. אז עד כאן היום חברים, ניתן לבטל את הרוע בעולם וזה תלוי בנו. בואו נתחיל לעשות שינוי, נעבור למגורים או לחיים בסביבה של עצי פרי, נקטוף את הפירות, נאכל אותם, נחזיר את הקליפות לקדשן, נניח אבנים, מינרלים, אולי נשים לימון על האבנים כדי שהוא ימיס את המינרלים ויחלחל אל העץ. אנחנו צריכים להשאיר את העצים שלנו בכמה שיותר דרכים איכותיים, אוקיי? אז עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים בתקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם בערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.